א' ב' ערכים, כתבה ריקי זקן. נשמור על ערכים טובים בינינו ובין הסובבים, הרחוקים והקרובים. נשמור על ערכים טובים כאלו ועוד רבים. א', אדיבות. ב', בטיחות. ג', גמישות. ד', דייקנות. ה', הדדיות. ו', ותרנות. זין, זמינות. ח', חריצות. ט', טבעיות. יוד, יצירתיות. כף, כבוד. למד, למידה. מם, מחילה. נון, נאמנות. סמך, סובלנות. עין, עצמאות. פה, פשטות. צדי, צניעות. קוף, כלילות. רש, רעות. שין, שייכות. תו, תקווה.
נשמור על ערכים טובים בינינו ובין הסובבים, הרחוקים והקרובים. נשמור על ערכים טובים כאלו ועוד רבים. ואהבת לרעך כמוך. כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך, כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו קרובים יותר. מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך, כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה שיעשו לך אל תעשה לאחרים. כפי שאינך נעים ונחמד, כך יהיה חבר ליד. לא משאירים חבר בצד, תוכלו להצליח עוד חבר להרוויח. אל תלבין פני חברך ברבים, אפילו אם רבים חבר לא מעליבים. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים, חברים אוהבים. יום המעשים הטובים. כתבה ריקי זקן. לעזור לחבר שאוהב, עושה טוב על הלבב. שלום חבר, האם אתה צריך עזרה? איך אתה מרגיש היום? טוב או שקצת רע? ישנם ימים פחות נעימים, גם בימים כאלו לא נשכח, אני תמיד חבר, כך או כך. שלום חבר, האם תרצה לדבר? יחד נספר על רגע נחמד ועל רגע שנחמד בו פחות. גם ברגעים חלשים לא נשכח, אני תמיד חבר, כך או כך. שלום חבר, האם הצלחת לפתור את התרגיל בעצמך? האם התרגיל קשה או קל לך? אפשר ביחד, כך או כך, אני תמיד חבר,
לא נשכח. שלום חבר, האם אתה מצליח במשימה או לא מבין מאומה? אני כאן איתך ואשמח להסביר לך, נוכל לעבוד ביחד, בהצלחה. גם אני חבר, את הסיפור לפעמים לא מבין ולא זוכר, נוכל להשלים זה את זה. שלום חבר, אל תהיה לבד, אתה לא חייב לעמוד ולהתבונן מן הצד. נרכיב יחד את הפאזל, חלק ועוד חלק אחד. בוא והצטרף למשחק, אלמד אותך את החוקים ונהיה חזקים. בוא חבר, נעשה מעשים טובים שמקרבים. ולא נשכח, אנחנו חברים, כך או כך.